שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-18 ל-25 בפברואר 2017. אנחנו מגיעים לחלק של החודש שמתאפיין בדיסוננס בין שתי אנרגיות קוטביות. אנרגיה אחת שנכנסת עכשיו עם ההיכנסות של השמש לדגים היום, מזל טוב לכל הדגיגים בינינו, שמהווה בעצם זמן שהוא הרבה יותר רגיש, הרבה יותר מחוץ לזמן ולמרחב, הרבה יותר אמנותי ורוחני ונהדר לכל מיני פרויקטים כאלה, ותתחזה גם כשמרקורי, כוכב הניווט שלנו וההיגיון והשכל, ייכנס גם הוא לדגים ב-25 או ב-26 לחודש. ב-25 לחודש. אז מצד אחד יש לנו את האנרגיה המאוד יצירתית, מאוד נאיבית, מאוד חולמנית, אולי אפילו פסיבית מדי לפעמים. ומצד שני, מה שקורה לנו בשמיים, ובוודאי בטח הרגשתם את זה בימים האחרונים, יש מרובע בין מרס, כוכב המלחמה, הצ'קרות התחתונות, היוזמה שלנו, המעשים שלנו, כל החלק הזכרי בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, מרובע של 90 מעלות אל פלוטו, אדון השאול, זה שמוציא את הוולקנו הרגשי שלנו החוצה, זה שמוציא מתוך הצל, מתוך התת מודע, מתחת לפני השטח את כל הדברים, ומרים אותם אל פני השטח כדי שנגדל, נתעצם, ונתמודד עם מה שצריך להתמודד. אז מצד אחד אנרגיה חולמנית ופסיבית ויצירתית, ומצד שני אנרגיה שמאוד דוחפת קדימה, אנרגיה שהיא מאוד אסרטיבית על סף האגרסיבית, אנרגיה שלא מוכנה להתפשר ולא מעוניינת לחכות. איך אנחנו מתמודדים עם הנדנדה הזאת? קודם כל, בהרבה סובלנות וסבלנות. לזכור שאנחנו יכולים להידלק ככה, גם אנשים בסביבתנו יכולים להתעצבן מאוד מהר בימים האלה. הדבר הזה מתחזק לאורך הימים הבאים ולקראת שבוע הבא. בנוסף, גם מרס מתקרב לצמידות עם אורנוס, מה שעוד יותר מקצר את מה שנקרא החוט שלנו, מקצר את הפתיל שלנו, ואנחנו הופכים להיות אפילו פחות סבלניים ויותר רוצים להתקדם קדימה. ב-22 לחודש יש, קודם כל ב-20 בערב יש צמידות בין הירח לשבתאי, זה זמן שבו אנחנו יכולים להיות קרירים, אחראיים, מרוחקים טיפה יותר מדי אפילו בשביל הטוב האישי שלנו. דווקא ביום הזה לזכור כן להכניס רגש חם, כן להכניס הרבה חום ואהבה לתוך התקשורת הבין אישית שלנו. ב-22 לחודש הירח נצמד לפלוטו במרובע למרס מאחרי הצהריים, שזה בעצם מתדלק את המרובע הזה במיוחד ב-22, 23, 24, להיזהר מהתפרצויות, להיזהר מכעסים, להיזהר מריבים שפשוט לא שווים את זה. לא להיתקע בתוך הדרמה. חוץ מזה, כפי שאמרתי, ב-25 לחודש, גם מרקורי, כוכב האינטליגנציה שלנו וכוכב הניווט, עובר לדגים החולמני. זה זמן נהדר לקחת פרויקטים יצירתיים, ספרותיים, שיריים, אמנותיים, ובעצם לפצוח בדיאלוג עם המוזות בזמן הזה. ואנחנו צריכים להתכונן ל-26 לחודש. ה-26 לחודש אומנם נמצא בשבוע הבא ביום ראשון, אבל יש בו ליקוי חמה עוצמתי ב-8 מעלות דגים. ליקוי שלא ייראה מישראל, אבל שמה שנקרא יהיה Ring of Fire. הירח יהיה בדיוק במרכז השמש, ומסביב תהיה טבעת אש. וזמנים של ליקויים הם זמנים של שינוי, שבועיים לפני, שבועיים אחרי. הליקוי הזה ב-9 מעלות דגים מדבר על שתי תמות. תמה אחת, כל המקום היצירתי, הרוחני והנקבי בתוכנו, עובר איזשהו שינוי. ודבר שני, דגים מדבר גם על הצורך להיכנע לתכתיבי היקום. על ההבנה שאנחנו חיים בעולם שאנחנו לא יכולים לשלוט בו, שתמיד יהיו פה דברים שהם לא בשליטתנו, לא היו צפויים, ושאנחנו לא אדונים להחליט עליהם, ואפילו אנחנו לא יכולים להבין אותם הרבה פעמים. המקום הזה של הכניעה, ולאחר הכניעה גם ההתמסרות לתוך החיים, לתוך התהליך הזה של להיות חלק מהזרם, להיות חלק מהקולקטיב, לתרום את הדבר הקטן שלנו, כל זה קשור לדגים. הזמן מאוד רוחני, מאוד יצירתי, וגם שבו הרבה פעמים אנחנו נאלצים להיכנע לתכתיבים מן החוץ. אז קודם כל, העצה שלי בשבילכם לזמן הזה היא כל דבר שהזנחתם,
כל דבר שרציתם לשים מאחור ולא באמת הפניתם אליו את מבטכם, זה הזמן להתעסק בו, זה הזמן לגעת בו, זה הזמן לדחוף אותו קדימה, כדי שכשהליקוי הזה יגיע, השינויים שיוכלו להתבצע הם שינויים מבורכים, הם שינויים טובים, הם שינויים ניסיים ורוחניים, ולאו דווקא שינויים שהם טראומטיים עבורנו. אז עד כאן להשבוע, כמובן לייעוצים אישיים, לקורסים ולשיעורים פרטיים, ולכל שאלה אני אשמח שתהיו בקשר. בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, שיהיה לנו שבוע מצוין. תודה שהקשבתם, להתראות.